אנחנו השבוע קוראים בפרשה הרבה, זה פרשה עם הכי הרבה הלכות ודינים. פרשה מלאה. פרשה מתחילה עם איזשהו סיפור של בן סורר ומורה. והמדרש אומר שזה כאילו זה סדרה. מתחיל ביפת תואר, ממשיך ותהיה לנו שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה, כי זה אוטומטי, מי שמתחתן עם יפת תואר, אז יהיה לו אחת אהובה ואחת צנועה. ואחרי זה יהיה לו בן סורר ומורה, ואם הוא לא יטפל בו מהר, אז גם יהיה לו בית שחט מטמת מוות ואומת ותלית אותו על עץ. שזה סדרה. חז"ל באמת אומרים שבן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות, דעה כזאת. צריך עכשיו לסיפור ההיסטורי אם היה, אם נפסק להלכה כל הדעות האלו. אבל בכל אופן, ודאי שגם אם זה היה, זה ודאי שצריך להיות דבר נדיר מאוד שאבא ואמא לוקחים את הילד ועושים לו כזה דבר. בשמה אבל התורה לא מלמדת אותנו את זה, מלמדת אותנו סדרה של דברים. לפעמים זה מתחיל בדבר קטן, ולאט לאט ההתפתחות מגיעה עד שמה. האנשים חושבים, יומים שומעים הרבה פעמים כל מיני דברים שמוסר, אנשים אומרים, כבר נאבד לאנשים כל מיני, המוסר העצמי, הבושה, נגמר כבר. איך שאנשים הולכים ברחובות תל אביב וכולו, ומבחינת המראה, הצניעות, ויש את החלק איך מדברים, זה מתחיל לפעמים בדברים קלים. לפעמים זה מתחיל בדבר מאוד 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 פשוט, זה מתחיל לפעמים מחמלה קטנה. כן, אני חושב שאם היו שומעים היום את הדיבורים שאנשים מדברים בנושא מה, איך צריך לטפל בסכנות שיש לנו עכשיו. חווארה, שאין. לא יודע, אתמול היה, לא זוכר את השם של היישוב, לא מעניין אותי כבר, כמו של יישובים של ערבים. יש שמות של יהודים, כל עוד כזה, זה לא משנה, אבל אני אומר, כל מיני סיפורים. אנשים אומרים, מאיפה זה הגיע? אם אנשים מדברים ככה בזמן בן גוריון, אפילו בזמן, איך קוראים לה, יוסי שריד, שלומית אלוני, כל מיני אנשים כאלו, אפילו בזמנם, אף אחד לא יזה לדבר בכזאת שפה שכאילו, כן, אפשר לטפל בהם, בכל זאת, יש שם עוד אנשים. השפה הזאת, מאיפה זה הגיע? זה ודאי, זה הגיע מתחילה מאיזושהי התנהגות לא לפי הכללים. זה מתחיל באחד שיוצא למלחמה והוא לא לגמרי שלם עם מה שהוא עושה. ואז בגלל שהוא לא שלם עם מה שהוא עושה, אז הוא רואה שם יפת תואר. ואחרי זה הוא מגיע הביתה ואז יש שם אחת אהובה ואחת צנועה. ואז התורה אומרת לו, נכון, הבן הבכור צריך לא לתת יותר לבן האהובה. הוא אומר להפך, בוא נגרש את הבן השנואה, למה הוא מבן סורר ומורה, יפת תואר. אבל אומרים לו לא ככה. אבל בהמשך, וגם נולד הבן סורר ומורה, ואחרי זה בסוף החטאים ותלית אותו על עץ. אז גם פה זה מתחיל מאיזשהו קצת חמלה לא במקום. ואז זה ממשיך מקצת חמלה לא במקום, זה מגיע עד כדי ככה שלאן שהגענו לשלב הזה שאנחנו נמצאים בו בכאלו דיבורים. אז בשביל התיקון של הדבר הזה אנחנו צריכים למנוע, בשביל למנוע את הדברים האלו, מה שאנחנו צריכים זה להילחם בכל מה שזה גורם ולכל מה שגרם לזה. אולי צריך לפעמים קצת ללכת קיצוני לצד השני, אבל אפילו בלי ללכת קיצוני, לעשות בדיוק מה שהתורה מצווה אותנו, שמי שאויב, אויב עד הסוף. ואיך לדעת, בפרשה השבוע גם כתוב שאנשים שלא קידמו אותנו בלחם או מים, או במים הופכים להיות אויבים, שלא תדרוש שלומם וטובתם. מה קרה? לא הביאו לנו כיכר לחם. לא, ומתחיל שמה. איך לדעת, איפה זה נמצא, וכשאנחנו נבין את זה, נוכל להגיע לתיקון השלם של לקיים את כל המצוות של הפרשה שלנו בתיקונם. אמן כן יהי רצון.